las piratas piratas. פיראטיות הפיראטיות. אלי? נועה? אדם. שיר? אילי. בן? אנדי. אנחנו מרישים את רחובות ירושלים, בלילה וביום. מנגנים שירי מחאה מכל מיני תרבויות, חלק מקומי, חלק מחול, מאורלינס, הודו, יש לנו כל מיני. זה הרכב יחסית פתוח, מבחינת אין אודישנים להיכנס להרכב. יותר מי שבא, ברוך הבא, מי שרוצה לבוא באווירה של הלהקה, אז אנחנו ממש מקבלים, זה סוג גם של קולקטיב. הדבר העיקרי שאנחנו מנגנים עליו זה כלי נשיפה, תופים, בלי הגברה בדרך כלל, ככה גם כשתהיה אפוקליפסה ולא יהיה חשמל יותר, אנחנו עדיין נוכל לעשות מוזיקה ומחאה ברחובות. יש כמה סיבות, גם לכיף, כאילו נהנות, לשמח אנשים, וגם המוזיקה היא באמת כלי מחאה. יצאנו להופיע גם בהפגנות, גם בכזה אירועים אחרים. כן, גם כשהמוזיקה היא לא מחאתית בצורה מפורשת, זה עדיין כאילו לבוא לירושלים, שעיר כל כך תאונה ועמוסה, ואנשים ברחוב כולם ממהרים ועסוקים וזה, פתאום אנחנו באים ומנגנים, אפילו אם זה חלק מהשירים, לא כל השירים, שירי מחאה. יש בזה משהו שגורם לאנשים לעצור ולהסתכל, גם כשאנחנו לא מתעסקים בכלל בפוליטיקה, כאילו עצם זה שאנחנו באים ומנגנים ברחובות בירושלים, זה כבר מעשה פוליטי מבחינתנו. מבחינתי ירושלים היא פסיפס מטורף של אנשים ותרבויות וצבעים, ומאוד מאוד כיף לחוות את זה, במיוחד ברחוב, באים אנשים מכל הסוגים ונהנים מהמוזיקה, זה ממש משהו ירושלמי ייחודי. Bye-bye.